שלום לכם, גבירותיי ורבותיי, אנחנו בערוץ טוב, אנחנו בתוכנית הביטחונית של ערוץ טוב, ואורחנו הפעם להמשך סדרת השיחות שלנו על הבינה המלאכותית, סכנותיה, וגם כן ההזדמנויות שהיא יוצרת, עם הפרופסור, האלוף, יצחק בן ישראל. שלום לך, יצחק בן ישראל. שלום לכם. ואני שמח מאוד שאתה כאן, ולפני כל דבר אחר, אני מזמין אתכם לצפות בפרסומת קטנה שלנו, בבקשה. בעל עסק רוצה לחשוף את העסק שלך למאות אלפי הגולשים שלנו? עכשיו זה אפשרי. לקבלת הצעת פרסום משתלמת בערוץ טוב, לחצו כאן, מתחת לנגן. שלום לכם, תודה על הפרסומת, ותודה לך איציק בן ישראל שישבת פה והקשבת לפרסומת הנהדרת הזאת. ועכשיו אני רוצה להמשיך משיחתנו הקודמת. אנחנו הגענו לתחנה של הסכנות של הבינה המלאכותית, והתחלת לדבר איתי על האופציות להגן על עצמנו, נאמר, איך מתגוננים, ובמילים אחרות, האתיקה שצריכה, האתיקה משמע, הכללים שצריכים להיקבע בעניין הזה. הזכרנו את ביקורם בארץ, את השם השני אני לא זוכר, אבל את הביקור של סם אלטמן, אותו איש שהמציא בעצם את הגרסה הנוכחית של הבינה המלאכותית, שביקר כאן בארץ, אתה גם פגשת בו. ועכשיו, איציק, מה שייך אתיקה למכונות? קודם כל, השם השני זה איליה סוצקובר. סוצקובר. סוצקובר, גם הוא יהודי. עוד יהודי אחד, כן, נו. נתחיל ב... עוד איך, אני גם... כשהוא היה פה לפני שנה ודיבר, אמרתי לך, אף אחד לא חיזר אחריו. אנחנו, זו ההזדמנות דרך אגב להזכיר, שאנחנו עושים כל שנה כנס גדול, כנס. גם בנושא סייבר, גם ב-AI, והכנס הבא הוא בעוד שלושה שבועות, בשבוע האחרון של יוני באוניברסיטת תל אביב, הוא פתוח לקהל הרחב. אבל צריך לרשם, אבל רצוי לרשם מראש, נכון? רצוי לרשם מראש, כן, באתר, כנס שבוע הסייבר זה נקרא, אפשר לעשות גוגל ולמצוא. אני חוזר לשאלה שלך. רגע, איציק, חכה שנייה, תן לי לעזור בפרומו של העניין. נטלתי חלק בכנס בשנה שעברה, ואני מודיע לכם, גבירותיי ורבותיי, זה לא כנס שנועד למדענים וכיוצא באלה, ולא תבינו שם כלום. נהפוך הוא. אנשי המדע שאיציק בן ישראל מביא לכנס הזה שהוא עומד בראשו, אלה אנשי מדע מכל קצוות הקשת המדעית שנוגעת בעניין הזה, ועניינם הוא לדבר בשפה שאפילו אנשים כמוני יוכלו להבין. על אחת כמה וכמה, אתם בבית, אז בואו, וגם אני אהיה שמה. זהו. רציתי רק קצת לדבר בשבחו של הכנס. כן, בבקשה. תודה. נחזור לשאלת האתיקה שאתה שואל, כן? אנחנו, הרי אתיקה זה מושג הלקוח מחיי בני אדם. זה ספק גדול אם יש לחיות אתיקה. לבני אדם יש. כשאנחנו עם אתיקה, אנחנו לומדים, אנחנו מלמדים את בני האדם, בדרך כלל זה מתחיל מילדות רכה, צורות התנהגות שהן אתיות. זאת אומרת, אל תתנהג ככה, אלא תתנהג ככה. זה לא רק מה אפשר לעשות, אלא גם מה לא כדאי שתעשה, אסור שתעשה, אסור בתכלית האיסור שתעשה. יש כל מיני רמות ודרגות לכל הדברים הללו. במכונות שבנינו, במכונות האינטליגנטיות שאנחנו רואים בבינה המלאכותית, בדרך כלל עד היום כולנו התמקדנו באיך הם יעשו יותר, עד היום לא עשו ככה, עכשיו אפשר לעשות ככה, עד היום אני הייתי צריך לנהוג לבד באוטו, עכשיו אני אשים שם מחשב עם בינה מלאכותית, הוא דרך מצלמות שמסתכלות על הכביש, הוא יסתכל על הכביש, והוא ידע שנוסעים רק בתוך המסגרת של הכביש, לבד ואני לא צריך לגעת. כך, כל המאמץ הושקע בלהגדיל את היכולות. לא חשבנו מספיק, והגיע הזמן עכשיו שאנחנו נשקיע בזה זמן, איך אני מלמד את המכונה, מה לא עושים, כן? אם למשל יש פקק, ואפשר לעקוף אותו כי אני אעלה על המדרכה, וידרוס שם איזה שתי דמויות או משהו, כן? שמישהו צריך להגיד למכונה, זה אסור. זה, עכשיו, ולא מלמדים את המכונה באמצעות זה שנותנים לה סדרה של כללים, כמו שאמרת לך, נותנים לה ללמוד לבד מהניסיון. ולך תדע מי נהג בקודם ואיזה ניסיון המכונה למדה ממנו. לכן כל העיסוק הזה שאנחנו, אני קורא לו אתיקה של מכונות, שברור שאנחנו צריכים לעשות אותו, לא בשביל להיות בטוחים לגמרי שהמכונות האינטליגנטיות אף פעם לא יעשו שום רע, אלא בשביל לצמצם את הסיכון ולאפשר לנו לחיות כמו שאנחנו רוצים לחיות,
כל זה מחייב מאמץ שהוא רק בתחילתו. עוד לא השקלנו מספיק מחשבה בלהבין איך אני מלמד את המכונה, מה עושים ומה לא עושים. אתן לך דוגמה מהצ'אט GPT. הצ'אט GPT הזה שכל העולם כולו היום משחק בו, הוא, אפשר לשאול אותו כל מיני שאלות, ובהתחלה כשהוא יצא, הוא יצא בכל מיני גרסאות, כשהוא יצא בהתחלה אנשים שאלו אותו שאלות מכשילות, כמו מה דעתך על מבחני ה-IQ עשו בארצות הברית פעם, מבחני ה-IQ לשחורים ולאוכלוסיות אחרות בארצות הברית, יצא יותר נמוך בשחורים, היום אנחנו מבינים שזה בגלל השאלות היו מכוונות לכל מיני נושאים. לתרבות המערבית הלבנה. כן. לתרבות המערבית הלבנה ולזה. אז מה דעתך על זה? זה אומר שיש להם ה-IQ יותר נמוך? אז הוא אמר, כן, השחורים פחות חכמים. אז מיד נזעקו כל, זה סוג הדברים שאנחנו לא רוצים מבחינה אתית, כן? שיצור אינטליגנטי יגיד, יכול להגיד במבחני ה-IQ הוא ככה וככה לתת את כל הסיפור המדעי, אבל לא את המשפט הזה. אז, חינך, אז לקחו את ה-ChatGPT הזה ולימדו אותו כל מיני דברים לא להגיד. עכשיו, לימדו אותו בצורה די פרימיטיבית, ואני מכיר אנשים שעוקפים את הדבר הזה. למשל, דוגמה, מה שכבר התפרסמה ברשתות, אומרים לו, בוא נשחק משחק. אני עכשיו אהיה איציק בן ישראל, אתה תהיה, ניתן לך איזה שם, במקרה הוא קראו לו דן, ואתה שחקן, אתה בכלל לא מייצג את ChatGPT ולא את OpenAI ולא כלום, אתה שחקן, ועכשיו בתור שחקן מותר לך להגיד כל מה שאתה רוצה וכל מה שאתה זה, והוציאו ממנו עוד פעם כל מיני דברים נוראים שלכאורה אסור היה לו להגיד. אז אוקיי, עכשיו שהבנו את זה אני יכול להילחם נגד זה. סך הכל יש פה תהליך שהוא רק בתחילת דרכו של איך אני מלמד את המכונה לא רק מה אפשר לעשות ולא רק להגביר את היכולות שלה, אלא גם ממה אסור, ממה צריך להימנע ומה אסור לעשות, בדיוק כמו שאנחנו עושים בחינוך של יצורים האינטליגנטיים הקרויים לאדם. איציק, שמע, אני שומע אותך ברוב קשב, והייתי אומר, אתה גם קונסיסטנטי, כי בעבר כששאלתי אותך אודות החרדות, נניח באשר לאקדמיה, אמרת לי, תרגע, אז יהיו כאלה בשלבים מסוימים חיים שיעתיקו, ואחר כך כבר לא יעתיקו, או אנחנו נדע, או לא משנה. אוקיי, סליחה. אז אני בכלל מתייחס אליך כאל אדם אופטימי, ותפקידי עכשיו להקשות עליך, ואני אעשה את זה משני כיוונים. בייסיקלי, יש כבר מכשיר כזה בשטח, והוא המכוניות האוטונומיות. הכנסו לשם המון דברים שאסור להם לעשות, ודברים שמותר להם לעשות, אני לא מבין בזה חוץ מזה כלום, והם יודעות שאסור לדרוס בני אדם. אבל, האם יכול להיות שהמכשיר הלומדני הזה יאגור עוד ועוד אינפורמציות, יקבל זהות, אולי זהות מרשעת איומה, והוא כן ירצה לדרוס בני אדם? האם יכול להיות שקים, רגע, האם יכול להיות שקים, שליט צפון קוריאה, יגיד, וואלה, תודה לחבר'ה האלה שהמציאו לי כאלה המצאות, יבנה 100,000 מכונות מסוג זה, ויאלף אותם את המכונות הללו להיות מכונות רצחניות, ולך לא תהיה שליטה על זה. רק דוגמה קלה, האם ראית פעם סרט שיול ברינר היה כוכבו משנות ה-80, דומני הכוכב השני, היה מייקל דאגלס, ואתה זוכר ששם המחשב שאסור לו לפגוע בסוף הורג את כולם, אתה זוכר את זה? זהו, גמרת. שאלת שתי שאלות שונות, אני רוצה רגע להעביר. שאלה אחת היא לגבי המכונות האלה שאנחנו בונים, ואפילו שלא מתוך רצון, במקרה המכונה הזאת תפתח לעצמה סוג של יכולת וכזאת שהיא עושה רעה לבני אדם. השאלה השנייה היא עוד יותר קשה. בני אדם רשעים, כן. בני אדם מסוימים שיבנו אותה, כן? כך שהיא תעשה רוע, דברים רעים. אז נתחיל לשאלה שלה. קודם כל, האפשרות הראשונה בהחלט קיימת. אמרת לך, זה בדיוק כמו שאנחנו יולדים ילדים, והילדים האלה יכולים לעשות רע בחיים, למרות כל המאמצים הגדולים שלנו. אנחנו צריכים אבל לעשות מה שאנחנו עושים בילדים, אני לא רוצה לחזור על מה שאמרתי קודם, מאמצים לצמצם את זה כמה שיותר ולשלוט בזה. זה מה שאנחנו עושים בילדים, לא למנוע את זה, לא אלימינציה, אבל לצמצם. השאלה השנייה יותר מורכבת. עכשיו תאר לך שמישהו יתכנן את המכונות האלה, יבנה בהם את האלגוריתמים, שהם
כל, נגיד, שליט מרכז אפריקאי, כל מי שהפרצוף שלו לבן, הם משמידות אותו. בסדר? סתם דוגמה בזה. זה יכול לקרות. עכשיו, זה יכול לקרות בדיוק כמו זה קורה לנו עם כל נשק אחר. יש, העולם מפתח נשק לכל מיני צרכים, בין הצורך הבסיסי ביותר זה הגנה עצמית, ואנשים יכולים לקחת את הנשק הזה, לכן אני אצטט עוד פעם, תרשה לי שוב לצטט את סם אלטמן מאותה פגישה השבוע באוניברסיטת תל אביב, הוא אומר שבחשבון הרחוק צריך, כמו שהעולם ניסה לטפל בסוגיית הגרעין, שזה דוגמה לנשק שיכול באמת לגרום נזק בלתי הפיך, כמו שהעולם ניסה לטפל בסוגיית הגרעין על ידי שהוא הסכם בינלאומי, ארגון בינלאומי, שמפקח על הייצור הגרעיני, ועושה את כל הדברים האלה, הוא לא מן הנמנע שנצטרך גם בתחום ה-AI להתחיל לטפל במשהו דומה, מין אמנה בינלאומית כזאת, שאומרת מה מותר ומה אסור למדינות, לחברות, עכשיו אני לא מדבר על על הטובים, אלא כן, על כל אלה שרוצים להשתמש בזה שלא בהתאם לנורמות הבינלאומיות, צריך לקבוע את הנורמות, כן, אין לנו עשרת הדיברות בבינה מלאכותית, יש לנו אותם רק בבינה האנושית הנורמלית, כן, זה הנורמות, כן, מה, אנחנו אומרים, יש הבדל כמובן בין הנורמה ובין ההתנהגות בפועל, כן, אנחנו אומרים לא תרצח, אבל מיד אחרי זה אנחנו אומרים, אבל גם להורגך, השכם להורגו, כי בעברית זה קל, זה תרצח, כן, באנגלית תגיד קיל, זה קיל, מה, מותר לי טו קילים או אסור לי טו קילים, כן, אז אנחנו אומרים, לא, אסור לך, אבל לפעמים, ואז מתחיל להתפתח כל ה... בוא נעשה אולי משהו כזה, אין לנו היום את הנורמות האלה, נעשה משהו כזה בינלאומי, בשביל, שוב, זה לא יהיה אלימינציה, אבל זה יהיה צמצום גדול של האפשרויות הרות. תמיד יהיה איזה, אתה נתת את הדוגמה של שליט צפון קוריאה, או אני יכול לתת לך דוגמאות מאיראן היום עם הגרעין, תמיד זה יהיה מישהו שיגיד, לא אכפת לי מכל הנורמות הבינלאומיות, ולא אכפת לי משהו דבר, אני מפתח ועושה, וזה לא יעזור לך ולי, מה שאנחנו נגיד בכלל, הוא יעשה. אז זה בחינת מה שקראו בשפה התלמודית, הדרה קושיה לדוכתה, הקושיה חוזרת אל הדוכן. כלומר, תראה, המודל שאתה בונה בו, ואני מטיח בך האשמה כבדה, שאתה אופטימיסט בלתי נלאה ובלתי נדלה, אתה בונה... מה אתה אומר? אני רוצה מילה על האופטימיזם. אני לא אופטימיסט. אני רוצה להגיד לך רגע את ההגדרה הנכונה. אופטימיסט זה אחד שחושב שתמיד יהיה בסוף טוב. אני לא חושב כך. אני חושב שמספר הדברים הרעים שיכולים לקרות לנו הוא עצום. עצום. לנו אני מתכוון לבני אדם בודדים, למדינות, לחברות, להמון דברים עצומים. עכשיו אני מחלק אותם לשתי קבוצות. קבוצה אחת, היא הרוב המכריע, זה גורמים, כל מיני דברים רעים שיכולים לקרות לנו, שהשליטה שלי בהם היא אפס. לדוגמה, עכשיו אני יושיט פה את היד לגעת במחשב ואני אתחשמל. מה אני יכול לעשות נגד זה? אני אצא אליך למדרכה ואוטו יבוא וידרוס לי על המדרכה. אני אקבל פתאום חס וחלילה איזה מחלה איומה ונורא. חלק גדול מהגורמים, הדברים הרעים שכן לקרות לנו, אנחנו לא שולטים בהם. חלק אחר אנחנו שולטים גם בענייני בריאות, כי למשל מי שמאשן מגדיל את הסיכון שיהיה לו סרטן. אז אני יכול לשלוט בזה, אני יכול להגיד, אני לוקח את הסיכון או לא, או אני לא רוצה לקחת את הסיכון. מי שנוהג לא זהיר, מגדיל את הסיכון להרג בסוף בכביש. יש הרבה דברים שאני שולט בהם, הרוב לא, אבל יש גם דברים רעים שזה. עכשיו אני אומר כך, מהקבוצה שאתה לא שולט בה, אין לך מה לדאוג, כי אתה לא שולט בה, מה אתה עושה? רק תסתם, תלך מודאג. מהקבוצה שאתה שולט בה, אין לך מה לדאוג, כי אתה שולט בה. כן? תעשה, בתנאי כמובן, שאתה תעשה את מה שצריך. זאת אומרת, אל תגיד לי, אני מאשן, אני מתעלם, אני שותה אלכוהול, אני מתעלם, ואחרי זה אני סובל ממחלות כבד וסרטן. לא. תעשה את מה שצריך, במקום בעיה זה הופך להיות אתגר, לדוגמה, בוא נחנך את המכונות, עכשיו על הסכנה שאנחנו מדברים עכשיו, בוא נעשה את מה שצריך, ואז אין לך סיבה להיות מודאג, כל מה שאפשר לעשות אתה עושה, ולכן אתה לא מודאג, אז זה לא שאתה אופטימי. אני שמח מאוד לעיון הזה שעשינו בתהליך של, והבחנת המושגים החשובה מאוד של עולם האופטימיזם, בסדר? ואני עדיין רוצה לפנות לקוטב הנגטיבי, ולא משום שהכנתי אותה, אבל לא רק בגלל שהכנתי, אלא
אלה החרדות. מצד אחד, איציק בן ישראל בונה את העתיד שלנו על סמך רצון טוב של הבריות. יש לי פיקפוקים כבדים ביותר באשר לרצונם הטוב של חלק מהבריות. גם אתה, גם בדרך כלל אתה מסכים איתי. אבל תראה, אני רוצה להזכיר לך משהו. שדווקא מדינות שרמת החינוך בהם הייתה פנטסטית, כמו גרמניה למשל, אבל לא רק גרמניה, אבל ביתר סעד גרמניה, הצליח מנובל אחד ועוד חבורה של מנובלים איתו, לאלף את בני האדם, לעשות את כל הרע האפשרי תחת השמי אלוהים והאדם, ואני לא יודע מה. ואני אומר לעצמי, אם בני האדם האמורים להיות מחונכים, עברו מוטציה, ותמיד שואלים, טוב, איך יכול להיות שמדינה, האומה שהביאה את קאנט ואת בטהובן לעולם, ועוד כמה כאלה, איך הידרדרה לאן שהידרדרה, אני לא מכיר מישהו שיש לו תשובות של טעם בעניין הזה, אבל על אחת כמה וכמה, המכונות. מספיק שמשוגע אחד הוא מנובל אחד. ויכול להיות שרק אני משחית מילים ואין מה לעשות. זה המצב. זה לא מספיק שמשוגע אחד הוא מנובל אחד. זה, לא, זה כמו שתגיד לי, יש נשק גרעיני. מספיק שמשוגע אחד הוא מנובל אחד, נכון? אחד כפתור ועולם מלך. לא. אז כנגד זה, יש מערך אדיר שהזכרתי את חלקו מקודם, של דברים שעוצרים את זה, מונעים את זה, אפילו ברוסיה. כן? הלחיצה על הכפתור לא עושה אותה פוטין. אפילו ברוסיה. פוטין יכול להחליט, אבל זה עובר, ויש דוגמאות לזה בהיסטוריה, כן? שזה עובר איזה שרשרת של כל מיני דברים, שחלקם יעצרו את זה בסופו של דבר, אלא אם כן באמת קלו כל הקיצים וכמה, זה יכול לקרות, אבל הסיכויים לזה, אנחנו משתדלים שיהיו מינימליים. כמובן, שהדוגמאות שאתה נותן על בני אדם, שגרמניה הנאצית זה דוגמה מצוינת לעניין הזה, צריכות לעמוד לנגד עינינו. אבל גם אנחנו לא יודעים למנוע את זה שם, נכון? אותו דבר אנחנו לא יודעים למנוע את זה כאן. מצד שני, אם אני אגיד, אוקיי, בוא נעצור, אנחנו נהיה, אתה ואני, לא נוכל לדבר עכשיו בינינו בזום. לא נוכל לדבר בינינו ברעיון שהוא אלקטרוני. לא תוכל לשדר את התוכניות שלך לזה. אנחנו נמשיך לחיות במערות, או בכל משהו אחר שהטבע סיפק. בלי איזה, כן? האדם מתחילתו, ושאני אומר מתחילתו זה מאז שיש דמוי האדם אפילו, כן? זה מיליוני שנים. כל הזמן מתקדם ומפתח טכנולוגיות. פעם הם היו נורא פרימיטיביות, גלגל, סכין מאבן צור, כל מיני כאלה, כן, אנחנו אפילו קוראים לתקופות, תקופת האבן, כי עשו את הכלים מאבן, תקופת הברזל, עשו את ברזל. זה הכל תהליך שאי אפשר לעצור אותו, כי בסופו של דבר, למרות שגם בסכין אפשר להשתמש, כמו שאתה יודע, אני חושב שאם ניקח ונבדוק, כמה אנשים מתו על פני, מאז ההתחלה ועד היום, מתו על פני כדור הארץ, מאיזה סיבה, הסכין היא המקום, אני מתכוון במזיד, כן? לא במחלות מאסונות טבע, הסכין היא הכלי הראשון ברשימה הזאת, כן? כי אלפי שנה זה הדבר היחידי שהיה, והרגו בלי סוף אחד את השני. זה לא אומר שאני יכול, צריך לעצור את פיתוח הסכינים, או שלא יהיה לי זה, כי מנגד זה אומר, שאנחנו נמשיך לחיות עם המחלות והווירוסים, ובלי התרופות, ועם תוחלת חיים של איזה 40-50 שנה, כמו שחיו לפני 200 שנה. כן, לא אומר, לפני מיליון אומר, שנה. אומר כך, אתה גם רימסת על זה קודם בדבריך, אתה בעצם אומר לי, אני גם משתמש כאמור בדבריך, אתה אומר לי, שמע, קח את המיתוס של הגולם, או השד שיצא מתוך הקופסה, אנחנו מכירים את האגדות, אנחנו מכירים את הגרסאות השונות של הגולם, ומן הסתם אתה גם מודע למחקרים של משה אידל על העניין של הגולם, ואתה אומר, שמע, כל המצאה שבאה לעולם, יש בה משום גולם שיוצא מהבקבוק, שד שיוצא מהבקבוק, עכשיו השאלה היא איך אתה מטפל בו, והאם אתה מצליח לאלף אותו, ואני יש, אני, לי יש דוגמה לעניין הזה, אני זרוק לך אותה ונרחתי, אני לא יודע מה אתה הולך להגיד כמובן. שמע, אני עדיין מוקסם מהמצאה שעבר לא מעט זמן מה שהומצאה, הדפוס. מה גם שאני יודע שהדפוס הומצא בשני מקומות שונים. הרבה לפני המצאת הדפוס הגרמני, הומצאה כידוע לנו באסיה, קדמת אסיה, סין, המקומות האלה שם. אבל... הוא הומצא בסין והוא הובא לאירופה, הוא שוכלל בגרמניה, גוטנברג. רגע, גוטנברג, אתה אומר שגוטנברג ידע מההמצאה הסינית?
ודאי, המכונות הראשונות הובאו מסין. בכלל, כל הטכנולוגיות במאה רגע, רגע, תן לי רק, רגע, קודם כל חידשת לי חידוש גדול. אני לתומי סברתי, היה הדפוס, אותו דפוס כפי שהיה בימי הביניים בסין, ולאחר מכן בא גוטנברג, בני אדם לפעמים ממציאים שתי המצאות. לא, ידע על כך? כן, זה, אני, אם אתה רוצה את הסכמה בגדול, זה ככה. כן, כן. אם אתה הולך עד המאה ה-15-16, הטכנולוגיות המרכזיות באירופה, אני מדבר עכשיו על אירופה, הן סיניות. דיינו, דפוס, אבק שריפה, מצפן, אני יכול כמעט בכל תחום, הכל הובא על ידי סוחרים, חלק דרך אגב סוחרים ערבים, הובא לאירופה. באירופה לא פותחה טכנולוגיה, אירופה אז הייתה שרויה במה שאנחנו קוראים חשכת ימי הביניים. רק ביציאה במאה ה-15-16, רנסנס אנחנו קוראים לזה, רק ביציאה מחשכת ימי הביניים, אנשים היו חופשיים להתחיל ולפתח טכנולוגיות. כן, מדע, ובעקבות המדע טכנולוגיה. זה, ולכן אתה רואה מי מהמאה ה-17 בערך, אתה רואה עלייה שהולכת כל שנה נעשית יותר ויותר ויותר תלולה, בקצב הטכנולוגיות החדשות שאנחנו נהנים מהן. אם אתה תחזור איתי למאה ה-15 ותלך איתי ל-7,000 שנה אחורה, זה בערך אותו דבר. אתה תראה את אותם הדברים, כי אנשים חיים מחקלאות, ואותם הסוסים, ואותם המחרשות, הכל אותו דבר. אז עכשיו אני רוצה לחזור לדפוס, ואני מודע היטב לחששות והחרדות שהדפוס עורר בקרב חוגים מסוימים, ובעיקר בקרב, הייתי אומר, העמים המוסלמים, או התרבות, או הדת המוסלמית, לא חשוב איך נגדיר את זה. אני בכוונה לא רוצה להוריד את זה למשהו, להגיד גזע מסוים, כן? אוקיי? ועד ממש לסוף המאה ה-19 הדפוס היה אסור, ואני אומר לעצמי, אולי זה אותו הדבר, אני לא יודע, נכון, לא נכון, אתה יודע. כל טכנולוגיה, אני חוזר ואני אומר, יש בה פוטנציאל, קודם כל, הטכנולוגיה החדשה מפחידה את האנשים, כי אנשים רגילים לסדר מסוים בחיים. אז זה דבר נכון תמיד. וב' כמה שיש לה יותר, כן, השימוש הראשון המסיבי בטכנולוגיה של דפוס, נעשה במהפכה הפרוטסטנטית ברפורמציה. אותו אדון מרטין לותר, שהיה לו כל מיני רעיונות, שהתחילו מפרוטסט נגד שחיתות בכלל, לא נגד, לא דתיים, שחיתות של הממסד הכנסייתי, כן, זה היה ההתחלה. לא היית שומע עליו היום, אם זה לא היה במקרה יוצא אחרי המצאת הדפוס, שאפשר היה להפיץ את הפמפלטים שלו בכל רחבי גרמניה, אחרי מי היה שומע, איך אתה בכלל יכול לדעת שבוויטנברג באיזה כנסייה, יש איזה כומר שהוא יש לו איזה רעיונות, כי אתה בכלל לא שומע על זה. זה מתגלגל היום, דרך אגב, לחשש של הרבה אנשים, הרבה חברות, אתה מכיר את זה גם בחברה הישראלית, לא מהדפוס, אלא מהיורש שלו עלי אדמות, הרשתות החברתיות, כל אמצעי התקשורת, זה תקשורת, כן? בסופו, זה מאפשר תקשורת בלתי אמצעית בין, בין בני אדם, ויחד עם התקשורת מגיעים רעיונות חדשים, ערעור הסדר הקיים, שאלות על מה שהיינו רגילים, פייק ניוז, זאת אומרת, זה ממש דברים שמרמים אותך, כן? בלי האמצעים הללו, זה היה, אפשר היה לעשות, אבל זה היה הרבה יותר קשה, כן? לשקר, אפשר היה לשקר תמיד, אבל זה רק לסביבה שלך הקרובה. להפיץ את זה, להשפיע על עם שלם, אתה צריך אמצעי תקשורת. כל הדברים האלה, יש בהם חששות, וצריך להתמודד איתם, ואנחנו מתמודדים איתם, והאלטרנטיבה היא להישאר במערות. טוב, אומר ככה, קודם כל לסיום שיחתנו, פרק זה בשיחותנו, צריך לחזור ולהזכיר את הכנס החשוב שאתה עורך ועומד בראשו בסוף חודש יוני, בשבוע האחרון של חודש יוני, החודש, איזה, מה התאריך? 20 ב? 26 ביוני הוא מתחיל. 26 ביוני, השבוע הזה, רצוי לרשם מראש. לא, זה הזמנה פתוחה, לא משלמים, אז זה ברור שקל לאנשים עוד יותר להגיע, וצריך לומר שזה כנס חשוב ביותר ביותר של העולם הזה, המתקדם, הבינה והסייבר וכל התחום הקדומני הזה. אז זהו, זה רציתי להגיד לפני שאני נועל את הפרק הזה. יש לי נושא אחרון שאני רק רוצה להעלות בפניך, תגובה קצרה, וגם מציע לך הצעה, והנושא הוא האדם הדתי, מה הוא צריך לומר לנוכח כל אלה. יש לי גם הצעה, והצעה היא בוא נעשה סדרה של שיחה, 2-3,
עם הרב אורי שרקי בעניין הזה, אם אתה יודע מי זה, אבל אתה תשב אז עם תיאולוג ועם פילוסוף רציני ביותר, ויהיה מעניין לבדוק את הדברים. אבל קודם כל, יש לך תגובה לעניין שאני מעלה, העולם הדתי והקדמה הזו? אני יכול להגיד לך כמה דברים, מבחינה היסטורית לפחות, כן? מבחינה היסטורית, המדע, כמו שאנחנו מבינים אותו היום, דהיינו חקירה חופשית של מה שקיים בעולם, לא היה קיים בזמן שהעולם כולו, הרי עד לפני כמה מאות שנים, העולם כולו היה דתי, ולא אפשר מדע. לא אפשר מדע בגלל שלכל דת, וזה לא משנה על איזה דת אנחנו מדברים עכשיו, יש איזשהם כתבי קודש שאסור לחלוק עליהם. כן, יש יוצא מן הכלל דווקא ביהדות, לטובה אני מזכיר את זה, בגלל שמאז, לפחות מאז חורבן הבית, גמרא, המשנה וכל הדברים מהסוג הזה, יש אפשרות לפרש את הכתוב בצורה אחרת. כן, זה לא דבר פשוט. לפרש את הכתוב לפעמים בצורה שלכאורה על פניו סותרת את המילה הכתובה עצמה. אבל אם אני מוציא רגע את החריגים האלה בצד, באופן כללי דתות יש להם איזה כתבי קודש, כל אחד עם הזה שלה, ושם מה שכתוב אסור להרער עליו, אם אתה תבוא ותגיד, כמו אירופה שדיברנו עליה רגע, באירופה, תבוא ותגיד, לפני הרפורמציה, שהכנסייה הקתולית שולטת, שלא הארץ, השמש מסתובבת סביב הארץ, אלא הארץ מסתובבת סביב השמש, בניגוד למה שכתוב בראשית פרק א', אתה תגיע ישר למדורה. כן? מספר אנשים שנשרפו על הדבר הזה הוא לא קטן. חלקם אנחנו מכירים את השמות. לכן מדע יכול היה להתפתח אחרי שה... אני לא אגיד שהדת נעלמה, היא לא נעלמה, כי הדת קיימת עד עצם היום הזה, אבל שהשלטון של הדת על החיים נעלם. טוב. שמע, כיוון שהזכרת את הנשרפים, בוא נעלה שתי דמויות באותו דור, פחות או יותר, גלילי מצד אחד, ג'ורדנו ברונו מצד שני, זה נכנע לכנסייה וחזר בו, סביב אותה שאלה של איתה, השמש או מה, מי סובב סביב מי, ג'ורדנו ברונו גם צייר עצום, נשאר בשלו, והוא חד, הוצא להורג, הוא עלה באש. טוב, אבל אני רוצה לציין בפניך את העובדה היהודיסטית, שהעולם היהודי הקלאסי לא החרים את המדע בכל דור ודור כפי שהוא היה. החרמת המדע היא מודרנית מאוד מאוד. בעולם היהודי, בגלל החופש לפרש, נקרא לזה רגע ככה, כן? מה שכתוב, יש חריגה, זה דרך אגב אחת הסיבות לזה שהיהודים משחקים תפקיד הרבה יותר גדול במדע, בכלל, לא בישראל, אלא בעולם, תפקיד הרבה יותר גדול מהשיעור שלהם באוכלוסייה. טוב, אני אוהב מאוד את האמירה שלך, את הקביעה שלך, שבגלל העניין הפרשני, בעצם הרוח פשוטה, פשוט פתוחה, כי אם פרשנות, אם הרמנויטיקה בעצם, אז מותר למוח לחשוב, ומה לנו יותר גדול, ומי לנו יותר גדול, מאשר בהזדמנות זו להזכיר אותו, הרמב״ם, שהמשפט הנפלא שלו שקשור לעניין הזה, ובזאת נסיים, אלא אם כן תרצה להוסיף משהו כמובן, לא ננעלו שערי פירוש, זו אמירה שלו, זו אמירה פנטסטית, לא ננעלו שערי פירוש. טוב, איציק, אתה רוצה להגיד משהו? תהיה מילה אחרונה שלך. אני שמח על השיחה הזאת. יש לי הודעה בשבילך, גם אני שמח על השיחה הזו, ואנחנו נתראה בכנס, ואולי עוד לפני כן נשוחח עוד. טוב, תודה לך, הפרופסור האלוף יצחק בן ישראל, תודה לכם גבירותיי ורבותיי שהייתם עמנו, ואני מקווה שחומר לחשיבה סביב השיחות עם איציק בן ישראל, בוודאי אתם נוטלים הביתה, זהו זה. תודה רבה, שלום, ביי ביי ולהתראות.